אנחנו קוראים כל יום את פרשת הנשיאים, את הנשיא שהקריב באותו יום את קורבנו. וזה כל יום אותו דבר. והעניין שאנחנו קוראים את זה במשך השנה שלוש פעמים, גם עכשיו בתחילת חודש ניסן, גם בחנוכה, אנחנו קוראים חנוכת המזבח, אז קוראים את, את הקורבנות של הנשיאים, וכמובן כשקוראים את זה בפרשת השבוע, בנשוא, למה זה כל כך חשוב? זה חשוב מאוד. הגם שזה נשמע כאילו אתה חוזר על עצמך, זה אולי הדבר הכי חשוב. כי כל קורבנות הנשיאים היו התערות דלתתה. זאת אומרת, לא היה חובה, אף אחד לא חייב אותם. זה לא זה שהוא, תגיד מי שחייב אותם, תבוא, אתה תעשה ככה, אתה תעשה אחרת. כבר היה חנוכת המשכן, באלף ניסן, כבר הכל כמו שצריך, כבר גמרנו, נגמר העבודה. והם באו והתנדבו מעצמם, מעבר למה שהיו צריכים. ובעיני הקדוש ברוך הוא זה מאוד חשוב, למה? כי מה שאדם עושה מתעודה דלתתה, מדילה, זה המנחה החדשה, זה שירו להשם שיר חדש, זה מראה את השמחה שלו, שזה לא כמו הר כגיגית חלילה, אלא שזה ממש מהתלהבות, וזה הדבר שאנחנו חייבים בעיקר לתקן. לא אדם יעשה מצוות, יגיד, הקדוש ברוך הוא הקפה להם, מה אני אעשה? טוב, נו. לא, חשלום, עבדו את השם בשמחה, בואו לפני ברננה, דוקי השם הוא אלוהים, הוא עשה, זה העיקר. זה ימות המשיח, מזמור לתודה, הריעו להשם כל הארץ, עבדו את השם בשמחה. זה היה קורבנות הנשיאים. אנחנו מזכירים את זה כל שנה מחדש, כל הזמן מחדש, ושגם אנחנו נהיה כמותם. להבות.